יש לך 12 דקות להחליט מה את רוצה להיות כשתהיי גדולה. אנשים מתנהגים אליי כמו חיות. אני מרגיש שכל החיות רוטפות אחריי. טוב, זה תוצר של חוסר מודעות עצמית. שנמצא בתת ההכרה. בתת ההכרה? זה המחל האהוב עליי. יש לי כל הזמן תחושה של דז'ה-וו. דז'ה-וו? לא דיברנו על זה בפגישתנו הקודמת. טוב, תקשיב. זה נורמלי להרגיש ככה. גם אני לפעמים מרגישה חתולה. ממתי? מאז שאני גורה. אני גורה. תמחקו את החיוך המטופש לכם מהשפתיים. אני לא רוצה לשמוע ציוץ. אתם הולכים לאכול פה הרבה חול. עד שתסבירו. מי שלא מתאים לו, יכול לצעוק. אמא! גם היא לא תוכל לעזור לכם. עכשיו, תנו לי 100! Yeah.
לא, נראה לי יש שם שריפה. בעלך מעשן. עוד פעם מעשן? אמרתי לו שאסור לו לעשן. אני אמרתי לך לא לעשן. למה אתה מעשן? מי מעשן? את רואה אותי שאני מעשן. למה אתה מעשן? למה? מי מעשן בכלל? לא מעשן. Dolce & Gabbana, Alexander McQueen et Omer, the love does Manolo. Fashion, put on me, don't you wanna see these clothes on me? Fashion, put on me, I am anyone you want me to be. Fashion, put on me, don't you wanna see these clothes on me? Fashion, put on me. You got me and I could not defend it. I tried but I had to surrender. Your style got me under the spell now. Left me no other choice but to get down. It's too late. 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 אבל תודו, אני שחקנית לא כל כך רע. אני אוהבת אתכם ומקווה שתמשיכו ליהנות. ביי!